אני מצליח. היי, אני אייל, אני מפתח כבר די הרבה זמן, אני מוביל צוותים ב-15 שנים האחרונות, רוב הזמן עבדתי בסייבר סקיורטי, גם היום אני עובד בסייבר סקיורטי, פייתון אני עובד איתה כבר 5 שנים או קצת יותר, היום אני מוביל בסיינריו צוות, אתם יכולים לראות אותנו כאן, זה היום עבודה רגיל במשרד, כאמור. וזה הקונטקט שלי, אז מישהו רוצה לדבר איתי, שאול אותי, לספר לי משהו, אתם מוזמנים. מה נעשה היום? נדבר על הסינקאיו, נראה איזו דוגמה שהיא אמיתית יותר, ונדבר על כמה נושאים מתקדמים יותר. אז התחלה, מה זה הסינקאיו? אז בעצם הסינקאיו זה דרך לעשות תכנות מקבילי. תכנות מקבילי זה תכנות שיש כמה פלואים בתוך התוכנה, והם רצים אחד מקביל לשני. אז שנייה לפני זה נדבר על איזה סוגים אחרים של תכנון מקבילי אפשר לעשות בפייתון. הכי מוכר זה מולטי פרוסס, אפשר להריץ כמה פרוססים של פייתון, וכל אחד ירוץ במקביל האחרים, כשמערכת הפעלה מטפלת בקונקרנסי, בעצם זאת האופציה היחידה בפייתון לעשות, להשתמש בכמה קורים בו זמנית, והחסרונות הם שכמובן, כל פרוסס יש לו את הקצאות זיכרון שלו, וכן כמות הזיכרון שנוצל הוא משמעותית גדול יותר, וכדי לדבר בין הפרוססים השונים, אז צריך דרכי תקשורת שברמת ה-OS, אם זה פייפים או מערכות חיצוניות כמו קיואים ודברים דומים. אופציה שנייה זה להשתמש במולטי-ת'רדינג. אז מולטי-ת'רדינג זה, פייתון תומך בזה, הרבה הרבה זמן, זה שוב מערכת הפעלה דואגת לזה, רק שהחיסרון העיקרי זה שבעצם גיל נועל את היכולת לעשות יותר מפעולה אחת של האינטרפרטר באותו זמן. גיל זה המנגנון שמאפשר פייתון לעבוד בצורה מסונכרנת ולעשות ניהול של הזיכרון שלו בצורה קוהרנטית. ומה שהוא עושה זה הוא בעצם מונע מפרוס אחד לעשות פעולות של פייתון בו זמנית, אבל הרגע שטרד אחד יהיה בטיפול ב-IO, אז אחרים יוכלו לעבוד ולהשתמש ב-CPU. ויש את ה-Async-IO. אז ה-Async-IO הוא בעצם IO Event Management Tool, שמה שזה אומר זה שיש תור של פעילויות שרצות, והמערכת דואגת שכל פעם כשפעילות רצה, אז יהיה את הסטייט של השמור בשבילה, ואפשר לנהל כמה סטייטים לאורך ה-Q הזה, וההבדל העיקרי בין השיטה הזאת לשיטות הקודמות שדיברתי עליהן, זה שכאן הקונטקסט סוויצ'ינג נעשה ברמת האפליקציה. כלומר, האפליקציה אומרת, עכשיו אני רוצה לשחרר את הפעילות לקונטקסטים אחרים, או עכשיו אני רוצה לחכות לקונטקסט אחר, אנחנו מיד נראה את זה עובד. קצת סיכום ככה, אז יש שלוש סוגים של concurrent frameworks, processing, threading ו-async דרך ה-Async-IO או דרך ספריות אחרות, ובשניים הראשונים ההבדל העיקרי זה שהעבודה שמאפשרת מערכת הפעלה מול משהו שהוא application level management. מה שקצת מפתיע זה הנושא של scalability, אז די ברור שנחפרדים אפשר להפעיל הרבה יותר מפרוססים בגלל כמויות הזיכרון והצריכה של משאבים שפרוססים לוקחים איתם, אבל מה שמאוד מפתיע זה שדווקא בצורה שעובד ה-Async-IO, אז אפשר לייצר הרבה הרבה יותר קונטקסטים, כשבעצם מה שמגביל אותנו זה הכמות קונטקסטים שמאפשר, אפשר לשמור על האיבנט לופ עצמו. בעוד שבפרדים כל פרד מגיע עם OS level maintenance structures שמגבירים את הכמות. עוד דבר ששונה זה הנושא של תמיכה בבלוקינג קומפוננטס, אני מיד אדבר על זה. אבל דבר ראשון, בוא נראה ככה דוגמה בסיסית, הכי בסיסית בעולם, למה עושים, איך עושים הסינקאיו.
אז אם מצד שמאל אתם רואים דוגמה לאיך עושים הלואו וורלד עם סליפ באמצע, אז אם מסתכלים על איך עושים את אותו דבר בדיוק באסינקאיו, אז יש את האסינקאיו רן, שמופיד את המערכת האסינכרונית, האיבנט לופ האסינכרוני, ובעצם נקראת הקורוטין הזאת, עושה את הפרינט הראשון, יש המתנה אסינכרונית והדפסה שנייה. ככה שבעצם שתי הפונקציות האלה עושות ממש אותו דבר, זאתי דרך האיבנט לופ וזאתי בצורה רגילה. מה שיש לי להגיד על הדבר הזה, זה שזה לא באמת רלוונטי לאף אחד מאיתנו הדבר הזה, כי אף אחד מאיתנו לא מנסה לעשות בדיוק את מה שעושים בצורה סינכרונית, בצורה אסינכרונית. אז מה אנחנו בעצם כן רוצים לעשות? אסינקאיו הוא טוב כשיש לנו IO heavy processes, מה הכוונה? אם אנחנו ניגשים לדאטאבייס, או מטפלים ב-web requests, או מנסים לגשת לאיזשהם file sharing services, אז אסינקאיו מאפשר להריץ כמה קונטקסטים שעושים את זה במקביל, ובככה לנצל את ה-CPU עצמו, ככה שאנחנו נוכל ליהנות מ-concurrent processes עם ניצול טוב של המשאבים. עוד משהו שאפשר לעשות זה תמיד אפשר להשתמש במולטי-פרוססינג יחד עם אסינקאיו, כלומר אפשר להריץ כמה פרוססים שכל אחד מריץ אסינקאיו וככה לעשות עוד איזשהו בוסט לפרפורמנס. בסביבות קלאוד, אז כאילו לא עושים את זה עם מולטי פרוססס, אפשר לעשות את זה עם מולטי קונטיינרס שרצים כל אחד ביחד עם השם, מולטי נוד. מה שכן, אסינקאיו מייצר בעקבות העבודה שלו כ-Event Loop Mechanism, אז הצורת עבודה איתו היא מאוד שונה מעבודה רגילה עם פייתון. מה הכוונה? אז אחד הדברים שצריך לא לעשות זה להשתמש בחישובים ארוכים. ברגע שהחישובים הם מאוד ארוכים ולוקחים חלק משמעותי מהזמן, אז נוצר מצב שהאיבנט לופ חסום ופרוססים אחרים לא מקבלים שליטה. זה קשור לזה שכאן האפליקציה היא זו שמעבירה שליטה בין הקונטקסטים השונים. בנוסף, השימוש ב-OS blocking mechanism כמו socket create, connection או select או wait PID או time sleep, גם הם מבצעים חסימה, מכיוון שהם לא משתמשים במנגנונים של אסינקאיו שמעבירים שליטה בחזרה ללופ. יחד עם זה, צריך להשתמש בספריות שונות, כיוון שהספריות הרגילות, אם זה request, או flask, או django, נגישה לפוסטגרס דרך psycho-pg, או קפקא פייתון, או בוטו, ספריות שמשתמשות בצורה סינכרונית בפייתון, אנחנו צריכים להשתמש בספריות שמאפשרות, מחזירות השליטה ל-Event Loop, אם זה HTTPX, משהו גישות ל-REST, אם זה Fast API או HTTP, אם זה Async PG או IR Boto. אז בקיצור, כדי לעבור ממצב שהקוד שלנו כתוב סינכרונית למצב שכתוב אסינכרונית, יש מעבר משמעותי. ובואו נבין מה הרווח שלנו בתוך הדבר הזה. אז הדבר הראשון שנעשה זה נכיר קצת את ה-Building Blocks של אסינקאיו. אז אסינקאיו, ה-High-Level Building Blocks שלו, זה מתחיל ב-Asyncio Run. Asyncio Run מייצר Event Loop, ומריץ קורוטין, את הקורוטין שאנחנו נותנים לו, על ה-Event Loop. בעצם זה המנגנון של Python, Asyncio, כדי ליצור את ההתחלה, שמתוכה ירוץ כל המערכת האסינכרונית עצמה. עוד דבר שצריך להכיר, זה ההגדרה של קורוטין. קורוטין זה... בעצם הפונקציונליות שתרוץ על ה-Event Loop, אוקיי? ככה מגדירים אותה, אומרים async def, כמו שמגדירים פונקציה, ככה מגדירים coroutine, בצורה דומה. Asyncio create task, אחרי coroutine, מייצר task מה-coroutine ושם אותו על ה-loop לפעילות עתידית, אוקיי? ואחרון חביב זה await. אז await... הוא זה שאומר למערכת, אני משחרר את השליטה ומחזיר אותה ל-Event Loop, ועכשיו ה-Event Loop ימצא את הקורוטין הבא שמיועד לפעילות ויפעיל אותה. ובעצם אנחנו נחכה עד שיסתיים הקורוטין שאנחנו ביקשנו לחכות אליו, ורק אז תחזור השליטה לנקודה הזאת בקוד. אוקיי?
ככה בעצם מנהלים את את הקונטקסטים, דרך ה-weight. אז בואו נראה דוגמה, יש לנו דוגמה לפונקציית main, שמה שהיא עושה זה קוראת מס3, הוא עושה איזשהו query, זה לא באמת פונקציונלי משמעותי, פשוט ננסה להדגים כאן מה הסינקאיו, איך זה עובד, אנחנו עובדים עם main building blocks, אז אם משתמשים בבוטו בשביל לקרוא את האובייקט ולהדפיס אותו, וכאן משתמשים בסייקו פי-ג'י בשביל להריץ את הקווירי ולהחזיר את האייטמים, אז אם מסתכלים איך זה נראה באסינק איו, אז בעצם משתמשים באסינק איו רן, שיריץ את פונקציית המיין שהיא אסינכרונית, אוקיי? היא מייצרת טאסק לקריאה מ-S3, ומייצרת טאסק לקריאה של הקווירי, שככה נראים שתכף נעבור, ואז היא מחכה ששניהם יסתיימו. אוקיי? זה המתנה ששניהם הסתיימו. איך נראה כל אחד מהם? הקריאה מ-S3, יש await לכל אחד מהאלמנטים השונים שבוטו מנהלת, שכל אחד מהם נעשה בצורה אסינכרונית. כלומר, בזמן שמחכים שהאובייקט יגיע, אפשר לקבל נתונים מהדאטאבייס בו זמנית. אוקיי? כי אנחנו מריצים את שני הטסקים אחד יחד עם השני. בסדר? זה דוגמה ככה, איך נראה שימוש בבילדינג בלוקס העיקרי. אסינק-איו נותן עוד כמה קונספטים. יש אסינק-וויט. אסינק-וויט בעצם מאפשר לקבל, כמו שיש קונטקסט מנג'ר בפייתון סינכרוני, אסינק-וויט מחזיר קונטקסט אסינכרוני. אוקיי? בעצם איזשהו קונטקסט מנג'ר שהוא מחזיר, עובד על גבי האיבנט. ויש את אסינק פור, שאסינק פור הוא מאוד מאוד דומה לפור, הוא עובר על איטרבלס, והוא עובר עליהם בצורה אסינכרונית, כלומר כל אבלואציה של נקסט נעשית בצורה אסינכרונית. טוב, אז עכשיו אני רוצה להציג לך איזה בעיה מחיי היומיום, ולדבר על איך אפשר לפתור אותה, ואיך אנחנו יכולים לשפר את הביצועים שלה, בעזרת אסינק-איו. אז הבעיה שאני מציג זה Data Enrichment. מה נעשה בבעיית Data Enrichment? סליחה. בעצם אנחנו רוצים לקרוא, יש לנו מערכת פנימית, מערכת חיצונית, אנחנו רוצים לקרוא דאטה מהמערכת החיצונית ולהשאיר בה את הדאטה של המערכת הפנימית. אז אנחנו נקרא את הנתונים מהדאטה, מהמערכת החיצונית, ואנחנו נכתוב לדאטאבייס במערכת הפנימית, דאטה מועשר, אוקיי? כשאם מסתכלים על הסקייל, אז כאילו יש לנו הרבה לקוחות, נחכם מאות לקוחות, וכמה עשרות אלפי אנטיטיז לכל לקוח. זה כאילו ככה סקיילינג של מה שאנחנו מנסים לעשות. אז בואו נסתכל על אימפלימנטציה נאיבית, אז מה שהיא תגיד זה כל זה X זמן, קרון ג'וב ירוץ, ירוץ על פני הלקוחות, כל לקוח הוא יוציא את הדאטה שיש לנו במערכת החיצונית, יעדכן את הדאטאבייס עם הנתונים הפנימיים. רק שנייה, אני אסדר כאן משהו בזום, כי התמונה מצלמה במקום הרם לא כל כך טוב. אוקיי. אז הנה מימוש ככה של, בצורה נאיבית. אז מה יש לנו? יש לנו איזה התחול שמקבל מהקרון את הפרמטרים הרלוונטיים, קוראים את רשימת הלקוחות, ועבור כל לקוח, קוראים את הסטינגס של המערכת החיצונית שממנה מביאים את הדאטה, ומריצים פר לקוח, עוברים על הדאטה במערכת החיצונית, על כל אייטם, עושים אנריצ'מנט, אוקיי? אז זה מימוש נאיב. מה הבעיות שבזה? אז בסוף מה יש לנו? יש לנו המון המון גישות הרשת כדי לעשות קריאה של הנתונים החיצוניים, ויש לנו גישות לדאטאבייס כדי לעשות האנריצ'מנט, וכל אחד מהם מחכים, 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 ועל מה זה משפיע? אז בעצם אם יש לנו לקוחות עם הרבה הרבה דאטה במערכת החיצונית או במערכת הפנימית, אז זה משפיע על זה שלקוחות כאלה משפיעים על הביצועים של לקוחות קטנים. כלומר, לקוחות קטנים יחכו הרבה הרבה זמן, כדי שהנתונים שלהם יתעדכנו ביחס לזה שיש לקוחות גדולים שעליהם אנחנו עובדים רוב הזמן.
ובנוסף המערכת הזאת שבירה. ומה הכוונה שבירה? זה אומר שאם אנחנו אומרים, הזמן הזה צריך לקחת 10 דקות, אוקיי? אנחנו יכולים לעבור על הכוחות, כל הכוחות אנחנו צריכים לעבור פעם ב-10 דקות, אז אם נגיע לאיזשהו סקייל מסוים, אז נגיע למצב שאנחנו עובדים 10 דקות, ולא מספיקים לעשות הכל, ואז המערכת מנסה להפעיל עוד פעם את אותו מערכת עצמה, ואנחנו נמצאים במצב שהמערכת שבירה, אוקיי? אז זה הבעיות שלנו, זה הנושאים שאנחנו צריכים לעשות טפל בהם. התחילת טיפול, אנחנו נפריד את הטיפול בלקוחות, כל אחד דרך Q. איך נעשה את זה? בעצם מה שיקרה זה שבמקום שהקרון יריץ את המערכת כולה, הקרון ידחוף הודעות לפי הלקוחות לתוך תור, והמערכת שלנו תקרא את ההודעות מהתור ותטפל לקוח לקוח. אוקיי, בוא נראה איך זה קורה. אז אנחנו מתחברים ל-Q, ואנחנו לוקחים הודעה מה-Q. הודעה מה-Q, יש את הלקוח. בעצם כאן אנחנו מריצים עוד פעם כל אחד מהלקוחות את אותה פונקציונליות של קריאת הנתונים במערכת החיצונית והכנסה לתוך המערכת הפנימית. אוקיי? אז מה קיבלנו? בעצם אנחנו עדיין מחכים על ראיות. אנחנו עדיין קוראים מהדאטאבייס, מהמערכת החיצונית וכותבים לתוך הדאטאבייס, אבל מה שיש לנו זה אפשרות לסקייל-אאוט. כי עכשיו, אם ה-Q הזה יוכל לעמוד בזה שכמה פרוססים יקראו מתוך אותו Q, כן? אז אנחנו נוכל לשים כמה סרוויסים שיעבדו, ואז אנחנו נוכל לטפל בכמה לקוחות בצורה מקבילה. כי הדאטאבייס עצמו תומך במקביליות, והמערכת החיצונית זה מערכות חיצוניות אחרות ללקוחות, ונוכל לקבל בעצם מצב שהטוטל פרפורמנס של המערכת לא חסום, אוקיי? מה כן חסום? חסום היכולת שלנו לעבוד פר לקוח. עדיין לקוחות מאוד מאוד גדולים, אנחנו נשקיע בהם המון המון זמן, כי אנחנו צריכים לקרוא את כל הנתונים, אנחנו צריכים לכתוב את כל הנתונים בתוך המערכת הפנימית, אבל לקוחות קטנים לא ישפעו מזה שאנחנו משקיעים הרבה זמן בלקוחות גדולים. אוקיי, בהינתן סקיילינג מסוים. שלב אחרון יהיה להעביר את זה לאסינקאיו. אז בואו נסתכל שנייה. מה יש לנו? בעצם אנחנו רואים את ההפעלה של המיין לופ. בעצם מה שיש לנו כאן זה, עוד פעם, זה ה-Async Context Manager שנותן לנו את הגישה ל-Q, וה-Async Context Manager שנותן גישה לדאטאבייס. אנחנו מביאים אייטם מ-Q אסינכרונית, וקוראים את רשימת הלקוחות, ושוב אנחנו עושים את האינטגרציה. בעצם עד כאן לא עשינו שום דבר משמעותי, חוץ מעברנו את הדברים למקום אסינכרוני. אוקיי? אין כאן שום שיפור ביצועים. כל השיפור יתבצע בתוך ה-Run for Customer. אז איך נראה ה-Run for Customer? היי. אני רוצה להגיד שאם למישהו יש שאלות או שמשהו לא ברור, תגיש חופשי לעצור ולשאול שאלות. כן, אתם מוזמנים בהחלט. אז איך נראה Run for Customer? הוא נראה מאוד שונה מה-Run for Customer הקודם. מה בעצם יש לנו? יש לנו את קריאת הדפים מהמערכת החיצונית, אבל במקום שאנחנו נכניס ישירות לתוך המערכת הפנימית ונעשה את ה-enrichment כחלק מהפלוא של קריאה המערכת החיצונית, אנחנו מייצרים פיוטשרס, מייצרים קורוטינס ושומרים אותם, אוקיי? בעצם אנחנו מפרידים בין הבנייה של איזה דברים אנחנו רוצים להריץ, לבין ההרצה שלהם עצמם, שנעשית בבאצ'ים, אוקיי? ואז אנחנו שולטים על הסקייל של כמה אנחנו מריצים ביחד, אוקיי? דרך הבאצ' סייז, ושל כמה אנחנו קוראים בו זמנית. בסדר? ובעצם אסינקאיו מאפשר לנו להריץ במקביל כמות גדולה יותר של פעילויות בו זמנית שכולם איו, ואנחנו יכולים את ה-Data Enrichment, שזה הצד החישובי של הנושא, לעשות בעצם במקביל לפעילות האיו של הכתיבה והקריאה מתוך הדאטה. יש לי שאלה. כן? מה קורה אם קאט אסינקאיו נתקעת? אין אפשר לעשות שוק של טיימאוט. עוד פעם, סליחה? מה קורה אם קריאת אסינק איו נתקעת? נגיד אחד מהקריאות שלי לא חוזרת אחרי הרבה זמן, זה יכול לתקול את כל הבאץ', האם יכול לתקול טיימאוט על הקריאה אסינקרונית? אז אפשר לטפל באקספשנים, אני אראה ממש כאילו, עוד מעט אפשר להראות כאילו איך הם מטפלים באקספשנים ואיך זה עובר, אוקיי? אוקיי.
אז בעצם מה קיבלנו בפאזה הזאת? אייל, אתה יכול לחזור אחד אחורה ולהסביר? שוב, אמרת את המשפט, אני בנפרד מייצר את מה אני רוצה להריץ, ובנפרד מריץ את זה? כן. בצד כאן, לוקחים ומייצרים קריאה ל-enrichment, אוקיי? ועושים ושומרים אותם. אוקיי, איזה אייטמים אני רוצה לעשות enrich? ואז הקריאה למערכת שעושה enrich, בעצם ההפעלה שלה נעשית פה, אוקיי? אלה הם coroutines, אוקיי? מייצרים coroutine per integration item, וברגע שמגיעים לכמות מסוימת, מוציאים אותם החוצה ורצים בבאצ'ים עליהם. אבל מה זה מייצרים אותה? כאילו היילד זורק אותנו חזרה למיין, ובמיין נקרא ל-run for customer? כאן נקרא get customer and reach request, אוקיי? אוקיי. ושזה זה. ואז יש לנו four chunk in batch, סבבה. לקח לידם. אני אראה כאילו, נשלח כזה git repo, עם הקוד כאילו בצורה מובנה שאפשר יהיה לראות כאילו, יש עוד חלקים בקוד שאני לא מראה במצגת, שמחירים כאילו קצת connection לדאטאבייס ועוד כל מיני חלקים, שחלקם עם פילרים אמנם, אבל הרבה יותר קוהרנטי מאשר לראות חלקי קוד. אוקיי? אז אני אראה כזה בסוף. חזרה לפלואו, אז מה קיבלנו בעצם כרגע, במקום להמתין כל אחד מהקריאות שתסתיים, אז אנחנו מקבלים מערכת שעושה את קריאות ה-IO במקביל, אנחנו יכולים לנצל את ה-CPU בצורה הרבה יותר משמעותית, ושוב אנחנו יכולים לעשות scale-out, כמו שעשינו כשאנחנו עובדים מול התור, ובעצם לנצל את זה שאפשר גם להריץ במולטיפרוסס, וגם להריץ בצורה סינכרונית בו זמנית. אוקיי? עוד נושאים ששווה לדבר עליהם בנוגע לאסינקאיו. הראשון זה טיפול באקספשנים. אז אם אנחנו יודעים שהקורוטינס רצים על האיבנט לופ, השאלה היא מה קורה כשאקספשן יוצא מהסקופ של קורוטין יחיד, לאן הוא מגיע, כי הוא נמצא, לא רץ אצלנו במיין פלואו, אלא הוא רץ על האיבנט לופ. אז בשביל זה הסינקאיו נותן פונקציונל שנקראת Global Exception Handler, וGlobal Exception Handler מאפשר לטפל במה קורה כשיש exception בתוך האיבנט לופ. אז יש כאן דוגמה על איך זה נראה. אוקיי? אז אפשר לנהל exceptionים דרך ה-Global Exception Handler, אבל אנחנו בדרך כלל רוצים לנהל אותם כן. תחזור אחד אחורה, בסט אקספשן הנדלר, אני עושה את הסט לכל הלופ, או שאני יכול לעשות גם הנדל אקספשן פר קורוטין? לכל הלופ. אבל אם כל פונקציה צריכה לקבל התייחסות שונה מבחינת שגיאות? העניין הוא השאלה היא מה קורה כשהאקספשן יוצא מהפלואו הכללי, ולא כלומר, כשהוא חורג מתוך הקורוטין, בתוך הקורוטין אתה יכול לטפל באקספשן שלך, אוקיי? והשאלה בסוף, איך אתה מטפל במשהו שהוא בלתי צפוי, ואתה רוצה לטפל בו בקונטקסט של המערכת כולה. אבל זה לא יכול להיות כל מיני שגיאות שהן, כאילו פר קורוטין יכול להיות לי שגיאה אחרת, לא? כן, אתה מקבל את הקונטקסט ואתה יכול לראות באיזה סוג של אקספשן יש ולטפל בצורה שונה, אבל הנקודה היא שאתה מגיע לנקודה שאתה צריך לטפל בזה ברמת המערכת ולא ברמה של קורוטין יחיד. אם היית מטפל ברמה של קורוטין, אז היית תופס את זה בתוך הקונטקסט של קורוטין. אני אראה תכף עוד משהו שכי אולי יעזור לך קצת. סבבה. בתוך הקורוטין זה כמו אקספשן רגיל לכל דבר, אתה לא... זה כן. ממש מיוחד. לגמרי. יש אסינקאיו גדר מאפשר להריץ כמה קורוטינס ולחכות לתשובה של כולן. מה שעוד אפשר לעשות, אפשר להגיד לו, שבמקום שיפעפע את האקספשנים כלפי מעלה, במקרה שאחד הקורוטינס זורק אקספשן, אפשר שיחזיר את האקספשנים כחלק מהריזולטס. מה שזה מאפשר לעשות, זה מאפשר לעשות טיפול לוקלי באקספשנים, דרך זה ש... מטפלים ב-errors
דרך מה שחוזר מהריזולטס. כשמה שקורה זה שהסדר של הקורוטינס כאן מגדיר את הסדר של הריזולטס בצד הזה. אז אני מקווה שזה קצת עוזר למה שאלת קודם. אוקיי. נושא אחר לגמרי, טסטינג. אז אוקיי, אז יש לנו פרמוורק חדש שאנחנו מטפלים, שיש בו פונקציונליות חדשה ואנחנו רוצים לראות איך אנחנו עושים טסטינג. אז נראה איך עושים טסטינג עם פייטסט. אז הדוגמה בפונקציה הזאת, מה שמעניין אותנו זה נגיד happy flow, שמגיעים לפה ומחזירים את הג'ייסון כי הכל תקין, ולבדוק שבאמת אף אקספשן כשהרספונס הוא לא תקין. אז איך נראה הפלואו כזה? כדי שיהיה אפשר לעשות טסטינג בצורה קלה, אחד, יש פקאג' שנקרא PyTest Asyncio. PyTest Asyncio מאפשר להוסיף אנוטציה כזאת, אוקיי? שמאפשרת להריץ את הטסט הזה. מה שקורה זה שהטסט הזה רץ על הלופ בפני עצמו. כלומר, כל פעם שברגע שמציינים את האנוטציה הזאת, את ה... מגדירים את הראפר הזה, אז הטסט הזה ירוץ כלופ נפרד, והוא יוכל להפעיל פעילות הסינכרונית בפני עצמו, אוקיי? צריך לשים לב שאם לא שמים את האנוטציה, אז הטסט יעבור בלי שהוא ירוץ, אז שימו לב ושימו את האנוטציה, אוקיי? בואו נראה מה הטסט עושה. בעצם משתמשים ב-HTTP XMOC, מוסיפים response ועושים await לספירה ובודקים שהתוצאה היא כמו שצפויה, ממש כתיבה של טסטים רגילה לגמרי על מערכת הסינכרונית, אוקיי? בצורה דומה אפשר לטפל ב-new exceptions, לעשות await לפונקציה שמחזירה 400 ולקבל את אקספשן כמו שצפוי. שאלות? סבבה. עוד משהו שנוסף כדי לטפל בקורוטינס, אז יוניט טסט מוק, בנוסף למג'יק מוק, מחצינים קלאס שנקרא אסינק מוק. אסינק מוק הוא awaitable, כלומר הוא יכול להחליף קורוטין. לדוגמה כאן, בטסט הזה אני עושה פאץ' לקורוטין, ואם הפונקציה הזאת קוראת הקורוטין, אז אם אני אקרא לה עם get pages 5, שאומר שהוא ירוץ 5 פעמים, אז אני אוכל לבדוק על המוק עצמו, async mock מחצין await count וawait parameter list, כך שאפשר יהיה לבדוק את המספר קריאות, ואפשר לראות בדיוק איך נקראה הקורוטין, ואפשר כמובן להחזיר return values, כמו שעושים בפאץ' רגיל. עוד נושא שאני הייתי רוצה לספר עליו, נושא של דיבאגינג. אז עכשיו, כדי אחד הפלגים של מוחצן, זה אם מפעילים פייתון אסינקריו דיבאג, אז אחד, מקבלים קצת יותר אינפורמציה מתוך המערכת של אסינקריו. אחד הדברים זה, היום אם מריצים קורוטין פשוט דרך קריאה ולא עושים לה await, אז מודפס לוג שאומר הפונקציה הזאת לא המתין עליה, אבל לא יודעים איפה ולא יודעים באיזה קונטקסט. אם מפעילים את זה עם דיבאג, אז רואים ממש את הקול סטק שגרם לפעילות הזאת. בנוסף, הדיבאג מאוד מאפשר מוניטורינג, כדי לראות שבאמת קורוטינס הופעלו מהטרד שרלוונטי לאיבנט לוק שלהם, כיוון שאי אפשר להפעיל קורוטינס, לעשות await על קורוטין מהטרד שהוא לא באיבנט לוק שלהם, וגם זה עושה לוגינג של קריאות איטיות. כלומר, קורוטינס שלקחו עם יותר מדי זמן, אנחנו נראה לוגים רלוונטיים שאומרים, אם הפעלנו את פייתון אסינק איו דיבאג, נראה שלא כשכתוב הקורוטין הזה, לוקח יותר זמן מהזמן הרגיל, וכתוב את הזמן, כשהזמן דיפולטי שקורוטין מייצר לוג כזה, זה חצי שנייה, ואפשר קנפג אותו, איך משתנה סביבה אחר.
אבל אם אנחנו רוצים לעשות את זה בפרודקשן ולראות את הלוגים האלה בצורה תמידית, אז יש פקט שנקרא AIO Debug. AIO Debug מאפשר להוסיף לוג slow callbacks, ואז אנחנו נקבל את אותם לוגים שאנחנו מקבלים מדיבאג, פשוט בסביבת פרודקשן. בנוסף, אם אנחנו רוצים לעשות מוניטורים של מה עושים הטסקים שלנו ואיפה הם נמצאים לאורך זמן, אז פונקציונליות כזאת כמו המוניטור טסק תאפשר לנו לעשות את זה בצורה קלה ונוחה גם בפרודקשן. אז מה היה לנו היום? ראינו את הסינקאיו, את הפריימוורק, וראינו מה השימושים שאני חושב ששווה להפעיל אותם. הסתכלנו על דוגמה שהיא מחיי היומיום שלנו, הסתכלנו קצת על איך עושים דיבאגינג, טסטינג, ומה עושים אקספשן הנדלינג. זה הכל. שאלות? כן. היי, אני ריאה. איך זה עובד מתחת למנוע? כאילו, אתה יכול להסביר קצת? תחזור אותם? איך זה עובד מתחת למנוע? כאילו, סבבה, הראית לנו API ואיך משתמשים? אם, כאילו, השאלה שלי, מה קורה באמת, איך כתבו את האסינק היום? מה הגישה שנקטו שם? איך זה עובד? אז האמת שאני כאילו לא התעמקתי כדי להבין איך באופן ספציפי פייתון כתבו את האסינקאיו. אני יכול לעזור בזה קצת אם רוצים. אני אשמח, כזאת אין לנו איזה דקה, מעניין. ככה, יש בקרנלים של מערכות הפעלה בלינוקס, ב-BSD, בווינדוס, מנגנונים, בלינוקס זה נקרא KQ, KXQ ב-BSD, כל מיני דברים כאלה. כשאתה עושה בקשה, ואז בתכונה הזאת, כשאתה עושה בקשה מסוימת ל-IO, נגיד כשאתה מוציא בקשת רשת, אתה אומר לקרנל, תגיד לי כשקורה משהו עם הבקשה הזאת, כשמגיע פאקט, אתה בוחר מה שאתה עושה. מנגנונים של אסינקאיו בעצם מנצלים את התכונה הזאת של הקרנלים, יש לך את LibUV, EventLet, כל הדברים האלה, ועל זה כל העסק של האסינק בנוי, אתה בעצם שולח בקשה, הלופ שלך ממשיך לעבוד על בקשות אחרות, כשהקרנל אומר, כן, יש לי משהו בשבילך, הלופ בעצם, כשהוא יגיע לטסק שמחכה, הוא ימשיך הלאה. זה בעצם לא פרלליזם, זה קונקרנסי, יש הבדל בין זה. שני דברים לא רצים באמת ביחד באסינק, רק דבר אחד רץ, אבל אחד רץ בזמן שהאחרים מחכים. זה ברור קצת? אני חושב על זה בצורה אחרת, אני חושב כאילו, בדרך כלל, אם אתה כותב קוד סינכרוני בפייתון, אז יש לך אפשרות לעשות yield, נכון? לקבל, או להריץ קולבקים, אוקיי? אז אתה יכול כאילו, אם היה לך רשימה של קולבקים, כן? שכל אחד עושה yield, אז והיה לך לופ שרץ עליהם, אז זה בעצם יכולת להריץ, בעצם זה איזשהו תורה נוחה יותר לכתוב אסינק דף, זה כמו לכתוב קולבק, ובעצם הלופ מה שהוא עושה הוא כאילו עובר על כל אחד מהקולבקים האלה ומריץ אותה, וכשעושה נניח קריאי טאסק, אז הוא דוחף עוד אחד מתוך הרשימה של... ההבדל החשוב פה זה שהלופ לא עושה פולינג לטאסקים, בעצם מי שמודיע ללופ שאתה יכול לעשות, זה בקשות שהוא משאיר למערכת ההפעלה. ומכאן באה גם היעילות. בעיקרון, צריך לחשוב על זה ככה, בפרדד, כולם עובדים ביחד, באסינקאיו כולם מחכים ביחד. זה בעצם, אם רוצים בצורה פשוטה לסווג את התכונות האלה, אז זה הדרך הכי טובה לסווג את זה, כאילו. כי אסינקאיו קיים לא רק בפייתון, כן? זה קיים כל שפה שמכבדת את עצמה, יש את המנגנון הזה, וכולם משתמשים במנגנונים של הקרנל. בנוד זה LibUV וכל החבר'ה, כל השטות. אייל, אפשר עוד שאלה? כן. במה אתה משתמש בזה בעבודה ביום-יום? כאילו, תן לי השראה למקומות שאני יכול להכניס את זה. אז האמת שזה ממש זה, אם זה ווב סרבר שעושה, מקבל, כאילו, שהקונטקסט, שכאילו צריך לגשת לדאטה, נכון, הוא עושה קריאות, והוא צריך לגשת לדאטאבייס
כחלק מהקריאה, אז היכולת של ווב סרבר שהסינכרוני לתמוך בכמות הקריאות היא משמעותית יותר גדולה מווב סרבר סינכרוני שכל קריאה שלו צריך לחכות שהקריאה כולה תסתיים, ואם זה במנגנונים כאלה שמערכת שצריכה לעבוד מול S3 בצד אחד ומול דאטאבייס בצד שני, ומריצה דברים שכאילו קוראת קבצים ומעדכנת דאטה, כאילו אחד מול השני, אז זה הדברים שאנחנו משתמשים באסינקריון. אצלנו זה, אנחנו צריכים לעשות קריאות RPC למאות נודס של המערכת, ולעשות את זה בפרדת זה חוסר יעילות מבחינת משאבים, אנחנו עושים את זה באסינק וזה עובד נהדר. אז באמת לכיוון המשאבים, משהו שחשבתי עליו שעלה לי והייתי שמחה לשמוע קצת מהניסיון שלכם. אני רואה שבאסינק זה יכול ללכת לכיוון שהוא צורך יותר מדי משאבים ברמה שאתה כבר לא יודע לצפות את זה. אם לדוגמה בטרדד אני יכולה לעשות, ראיתי בדוגמה שלך אייל שעשית כזה get pages, אז בסופו של דבר יכול להיות שזה שם את הפייג' בזיכרון, ואם הוא יש לו באמת 1,000 קונטקסטים, יכול להיות שמה שיקרה זה בעצם שבמקרה הזה אולי הזיכרון יגדל לי בצורה לא צפויה, או כמות הקונקשנים. אז כאילו רציתי לשמוע קצת על המגבלות של זה ואיך באמת אפשר לנטר את זה. אז באמת אנחנו שולטים על כמות הדברים שרצים במקביל דרך מנגנונים כמו בצ'ינג, שמגבירים את כמות הקונטקסטים שאנחנו מריצים במקביל, כדי לא להגיע לבעיות שיש יותר מדי קונטקסטים רוצים במקביל. אבל זה אותו דבר גם בפרדד, אם תוציא 10,000 פרדים, תקבלי 10,000 פייג'ים בזיכרון. לא, לגמרי, אבל כאילו באסינק... עוד דבר, בפרדד הקונטקסט סוויצ'ינג שהמערכת הפעלה מבצעת הרבה יותר יקר מאשר באסינקריון, כי לכל פרד מוקצה גם קונטקסט משלו, שבאסינק היום זה אותו קונטקסט של הפרוסס, והכרנל לא צריך להרצות עוד קונטקסטים לכל פרד בעצם. אז בעצם התשובה היא שאתה עדיין שולט בצ'אנקים, אין משהו של אסינק היום שיודע לעשות את זה, וכביכול אתה יכול לשולט בצ'אנקים בכל תהליך. זאת אומרת, זה מימוש די פשוט עם סמאפור, אתה עושה סמאפור של כמה תהליכים שאת רוצה, ו... לאסינק היום יש סמאפור משלו ואפשר להשתמש בזה. כתבתי בצ'אט, אני אשמח לשמוע, יש לי איזה כלי שאני מפתח כרגע שצריך בעצם להריץ כמה סאב פרוססים במקביל, ותהיתי אם אסינק היום יכול לעזור שם או שלכת לכיוון של מולטי פרוססינג. העבודה שלך זה IO או CPU? העבודה של הכלי, הסאב פרוסס הוא CPU אינטנסיב. אז אם זה CPU, אסינק היום זה לא בשבילך. למרות שזה הסאב פרוסס עצמו, זאת אומרת, זה לא קשור, זה בעצם העבודה של הסאב פרוסס, לא העבודה של ה... את הניהול של הסאב פרוססים? הניהול של הסאב פרוססים מתבצע בפייתון, בצד הפייתוני. אז הניהול של הסאב פרוססים, אתה יכול לעשות, כאילו, ההמתנה מול מערכת ההפעלה, אתה יכול לעשות דרך הסינקאיו, אבל כאילו, זה, אם אני מבין נכון, אני לא בטוח כמה הבדל יהיה עבודה סינכרונית מול עבודה סינכרונית כאן, כאילו, אם בסוף אתה רוב הזמן... כי פשוט כל פעם שאני מרים את הכלי, אני צריך להריץ את זה אני צריך להריץ את זה מול קבצים אחרים, מול... זאת אומרת, בעצם יש איזו מעטפת פייתונית שצריכה להרים כמה פעמים את אותו כלי במקביל, עם קונפיגורציות שונות, עם קבצים שונים, ולייצר בעצם תוצרים שונים. אני חושב שאני מבין את הקונטקסט כולו. כן, חסר משהו מה כל פרוסס עושה בעצם.
כל פרוסס בעצם מריץ כלי סימולציה אחר לחלוטין, שהוא לא פייתוני, לא... אבל מה הוא עושה בתוכו? הוא מביא הרבה קריאות IO, הוא עושה חישוב... הוא כן מביא הרבה קריאות IO, הוא מייצר הרבה קבצים, והוא טוען הרבה קבצים, והוא מייצר הרבה קבצים של האוטפוט. אבל זה החלק הכי פחות חשוב בהקשר הזה, לדעתי מה שיותר חשוב פה זה איך התקשורת בין הפייתון לקריאה הזאת קורית. אם אני מניח שאתם משתמשים בסאב-פרוסס פי-אופן או משהו כזה, נכון. במקרה כזה, אז לאסינק היו יש מימוש פנימי של סאב-פרוסס בצורה סינכרונית. חייבי להסיק. תודה רבה. תודה רבה ליאל על ההרצאה.